להקשות עליו כדי שלא יוכל לייצר ברבע רביעי. כן, אז למי שמחפש פרצופים שהוא מכיר ולא כל כך מוצא אותם, אומרים הרי יעדכן אותנו לגבי מי נמצא, מי איננו, מי נשאר, למה וכמה. אז כן, שתי הקבוצות הללו נראו אחרת לחלוטין לפני שכל הסיפור הזה התחיל בדרום. בן שמאבד, פניני נכנס למשחק, שולח את הריס עכשיו, זה 3-2, הריס עוצר, יכול להרים את השלושה, זה בדיוק מה שהוא עושה, הוא מעניש. זלמנסון יורד, לא נכנס לעניינים, זלמנסון בינתיים. הריס, בתוך הצבע, הריס, בקלות, מטייל עד הטבעת. זו החמישה של דדס עכשיו. הריס תמיד לוקח לו ככה זמן לחשוב מה עושים, אבל אם מגיעים לקרס על, שיקח את הזמן. טי.ג'י הריס, חותם בפול ירושלים, בפול חולון גם לעונה הבאה, וברמת הפיק אנד רול, תראה איך הוא מחזיק, אתה יודע מה? זה עם הברך. זה עשה בלי כוונה איזה פיט מרוויץ'. בדלדה. משהו כזה, לא? ארבעה אסיסטים על איבוד כדור אחד, ורק ארבע הפרש חולון. או, אדיר, אבל החסימה, תוך כדי תנועה של סולימן בריים, או עם חסימה אדירה בפיקנרול, מה שמשחרר של החדים. ארבע שניות, הריס, אחד על אחד. סיידסטפ, זריקה לשלוש, רק רשת. דדס מבסוט, הריס על הכיף כיפאק. מיני מחלק מחמאות לכולם. מי שפחד ברבע הראשון, שיהיה לנו סקור נמוך, אז תוצאת הרבע השני היא 32-29. בצופי 5 פלוס ששימו יותר בכדורסל, אתם מצטרפים אלינו כדי לראות את הפועל חולון פותחת את המחצית השנייה ב-10 הפרש. בכל מקרה אדם אריאל עם 2, מוריד את ההפרש הזה ל-8, הריס שוב מגיע עד הלוח, שם את ה-2 והולך אל הקו, הטיילת נמשכת. הוא עושה 1 על 1 ועושה לי קרש סל כל התקפה. אז בגדול זה מה שדדס עושה עכשיו, הוא לוקח את הארד...